תימני לפני חצות, יוצא לקופיקס לבלות. תרדי לי מים מהברז מותק, בבית קפה בין השכונות, חבל להם את האורות. חוסך לכם חשמל כוס אחתק, וכשאני מרגיש רעב, יש לי טריק שאני אוהב, להתחיל עם כונפה. תביא לנסיכה. Don't think about it, you just gotta go. Oh. תביא לנסיכה משקה חזק, אוי גנבו לי את הארנק, עכשיו תראו איך היא משלמת. היא מזמינה הפוך לשנינו ואני מוסיף גם אנטריקוט. תביא הכל, אולי נזוז שואלת, אוי גנבו לי את הדירה, אז בוא אליי לדרך השלום. אני גאון, גם הלילה יש איפה לישון. לי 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 לי. תל אביב לפני חצות, תימנים יוצאת ללקות. מה זה? על הבר אני יורבת, מכירה טוב קמצנים, ממה באמת מתחרמנים. אז פושאפ בארנק דוחפת,